שלום לכולם, תודה שחזרתם לעוד שיעור של אנגלית עם תמר. בשיעור הקודם דיברנו על zero conditional, על משפט תנאי אפס, והיום, באופן טבעי, נדבר על ה first conditional. אז בואו נעשה ריקאפ קצר. אם ה zero conditional מדבר על דברים שהם תמיד נכונים, על תנאי שתמיד תמיד מתקיים באופן כללי, ה first conditional מדבר על משהו בעתיד שכנראה יתקיים. תנאי שאנחנו די בטוחים שיתקיים. בואו נסתכל על דוגמה בעברית. אם ירד גשם, לא נלך לים. זה לא חוק, זה איזשהו משהו שיכול לקרות בעתיד, ובעקבותו עוד משהו שיקרה או לא יקרה. אם יצא מצב שירד גשם, אז אנחנו לא נלך לים. זה איזושהי החלטה שאנחנו נעשה אם יתקיים איזשהו תנאי. ותשימו לב שהמשפט הזה לא מדבר באופן כללי, זה לא חוק. זה לא שתמיד כשיורד גשם אנחנו לא הולכים לים, אלא זה במקרה הספציפי הזה. אם ירד גשם, לא נלך לים. בואו נסתכל עליו באנגלית. If it rains, we won't go to the beach. וזה בדיוק הזמן להסתכל על המבנה. ציפורים. בואו נסתכל על המבנה. זוכרים? במשפטי תנאי יש לנו שתי פסוקיות. את הפסוקית של ה-if ואת הפסוקית העיקרית. באנגלית זה נקרא גם clause. אם ב-zero conditional שתי הפסוקיות היו ב-present simple, הפעם, לא יש איזה ציפור בחוץ שפשוט לא מעוניינת שאני אקיים את האירוע הזה. ב-first conditional הפסוקיות הן שונות. הפסוקית של ה-if נשארת ב-present simple, כמו קודם, כמו ב-zero conditional, אבל הפסוקית העיקרית, מה שמגיע אחרי הפסיק, תהיה בעתיד. If it rains, we won't go to the beach. We'll not. אז כדי לסכם ככה זריז, zero conditional, יש לנו simple. Simple? First conditional, יש לנו simple. ב-if clause, future, ב-main clause. למרות שהחוקים כאן נראים די פשוטים, לפעמים במבחן יבקשו מכם להבדיל בין zero conditional ל-first conditional, ופה העניינים טיפה מסתבכים אצלכם בדרך כלל. אז אני רוצה שניקח דוגמה אחת ונראה איך ה-zero conditional שונה מה-first conditional. בואו נסתכל על הדוגמה הבאה. If you sit in the sun, you get burned. לעומת, if you sit in the sun, you will get burned. הדוגמה הראשונה מדברת על איזושהי חוקיות. אם אתם רוצים להגיד למישהו שכל פעם שהוא יושב בשמש הוא נשרף, כמוני נגיד, תשתמשו ב-zero conditional, כי אתם מדברים על משהו כללי, משהו שהוא תמיד נכון, חוקיות שתמיד מתקיימת. אבל אם אתם כרגע נמצאים בסיטואציה שמישהו שוכב בשמש ואתם רוצים להזהיר אותו לגבי הסיטואציה הספציפית הזו, אתם תשתמשו ב-first conditional. If you sit in the sun, you will get burned, כי מדובר במקרה הספציפי הזה. ובשביל זה יש לנו דקדוק באנגלית, או דקדוק באופן כללי, כדי שמי ששומע אתכם יבין בדיוק מה אתם רוצים. האם הבן אדם מזהיר אותי כרגע שאני עומדת להישרף, או שהוא מדבר עליי באופן כללי כבן אדם שנוטה להישרף בשמש? רק תזכורת קטנה, את if אפשר להחליף בכל מיני ביטויים, כמו למשל when, whenever, whereas, ועוד ועוד ועוד. אני ממש ממליצה לכם ללכת ולבדוק את הסרטון שעשיתי על ה-zero conditional, אפשר ללחוץ ממש כאן. ועכשיו בואו נעשה תרגיל קצר. אני אתן לכם פסוקית אחת, ואתם צריכים להשלים את המשפט מהדמיון שלכם איך שאתם רוצים, אבל ככה שהוא יהיה נכון. תבחרו או ב-zero conditional או ב-first conditional. תזכורת, אפשר להחליף בין הפסוקיות, ואז פשוט נופל לנו הפסיק. משפט ראשון. If it is sunny tomorrow, אם בחרתם להשתמש כאן ב-first conditional, צדקתם. איך אני יודעת? כי יש פה tomorrow. אם זה מדבר על tomorrow, זה לא יכול להיות איזשהו חוק טבע שתמיד מתקיים. מדובר על סיטואציה ספציפית. לכן, first conditional. ובואו נשלים את המשפט סתם בשביל הכיף. If it is sunny tomorrow, I will walk to school. בואו ננסה עוד תרגיל. If you mix water and electricity, אם בחרתם ב-zero conditional, צדקתם. זה חוק. אם מערבבים מים וחשמל, דברים לא טובים קורים. תמיד. וההמשך הטבעי למשפט הזה יהיה you get a shock. תרגיל אחרון. If I have enough money, הכשלתי אתכם. במקרה הזה אפשר להשתמש גם ב-zero וגם ב-first. תלוי מה אתם מנסים להגיד. אם אתם רוצים להגיד איזשהו כלל על עצמכם, שאם יש לכם מספיק כסף אתם תמיד עושים משהו, למשל, אם יש לי מספיק כסף אני טסה לחול. זה מה שאני אוהבת לעשות עם הכסף שלי, זה איזשהו כלל שיש לי. במקרה הזה אני אשתמש ב-zero conditional, ואני אגיד, If I have enough money, I travel the world. אבל,
אם אני רוצה לדבר על סיטואציה ספציפית, על איזשהו מצב שאולי בקרוב יהיה לי מספיק כסף לעשות משהו שאני רוצה לעשות, באופן חד פעמי, במקרה הספציפי הזה. אז אני אשתמש ב-first conditional. If I have enough money, I will go to the concert. במקרה הספציפי הזה. Zero ו-first בעצם משחקים במין משחק הזה של ספציפי מול כללי. נקודתי מול חוקי. מקווה להביא לכם את ה-second וה-third conditional ממש בקרוב. לא רוצה שתחכו עם זה יותר מדי זמן. מקווה שעזרתי עד עכשיו. אם כן, תעשו סאבסקרייב, תשאירו איזו תגובה, תעשו לייק ותפיצו לחברים שלכם, אבל רק לאלה שאתם אוהבים. אני הייתי תמר, נתראה בשיעור הבא, ביי!